יורם מרציאנו מצטרף אלינו. בדרך כלל אתה מדבר איתנו בנסיבות אחרות. הפעם אתה כאן על תקן מכר של משפחת בן יפתח. שלום. כן, משפחת בן יפתח, משפחה שורשית בעיר לוד, משפחה שנטעה את שורשיה בעיר הרבה מאוד שנים. אני מכיר את כל המשפחה, את האבא שמעון, את האמא לידה, את האחים, את האחיות, את אורן. אורן בן כיתה של הבת שלי, למד איתה בבית ספר בלוד, מכיתה א' עד כיתה ח'. משפחה טובה מאוד, ועל אורן בעיקר, כתבתי את זה היום בעמוד הפייסבוק שלי, ילד שלעולם החיוך לא... זה היה הסמל המסחרי שלו, החיוך שלו. כשראית אותו, ראית אותו מחייך, ילד מלא אופטימיות, שמחה, אהבה. ילד אני קורא לו, כי הוא למד עם הבת שלי, אבל הוא כבר אבא. והוא שיר אחריו שישה ילדים. אישה, משפחה כואבת. זאת אומרת, ללא מילים, אני חושב שהעיר לוד היום פשוט... כולם כאן, אני מדבר עם האנשים, אני מקבל טלפונים, אני רואה את הרשתות, את החברים, האבא שלו, שמעון, אחד מהאנשים הצדיקים בעיר לוד, אדם שהיה נטוע בכל מה שקשור לדת ולתורה ולאהבת חינם, הם פיזרו אהבת חינם, משפחה לודאית אמיתית, טובה, סבא, משפחת בן חוטה, זאת אומרת, ואתה אומר לו, אתה אומר משפחת בן יפתח, משפחת בן חוטה, המשפחה הזאת שנטעה את שורשיה בעיר, העיר בעלם, העיר בעלם, אני פשוט התעוררנו לבוקר עצוב, ליום עצוב, נורא, נורא, קשה, אפילו קשה לבטא את זה במילים, אני רק יכול להעיד ולומר שאורן, ואני יודע, אני מכיר, אני רק לפני שבועיים שוחחתי איתו, פגשתי אותו, חיבקתי אותו, השקתי אותו. אורן הוא כולו אהבת חינם. גם אתמול הוא נצא כדי להעביר משהו לחבר, צוג של עזרה, כי הוא כזה היה. מה שביקשת ממנו הוא תמיד התייצב, תמיד נתן. כולו לב אחד גדול, לב ונשמה ענקית של אדם שתרם, בא למופת, אבא למופת, כיבוד הורים, אני... אתה יודע איך הוא כיבד את אביו שמעון זכרו לברכה ואת האימא, וגם אתה יודע, זו משפחה שהאימא, נסתכל על אליזה הבוקר, אימא שאיבדה את בעלה לפני קצת יותר משנה, איבדה ילד בנסיבות רפואיות קשות, ועכשיו עוד ילד. נורא, כן. נורא, יורם, נורא. יורם, תודה. תודה שחלקת איתנו קצת על אורן זכרו לברכה ועל המשפחה, תודה.